טוב, אז היי יש לכולם, אתם בעוד סרטון של ערוץ והכל, והיום אנחנו נשחק פאזל. זה יהיה סרטון קצר של כמה דקות. אז היום אני אראה רק את הסיור בית ואת השחקנים, ואני אעשה סקר בתגובות, ואם אני אשאל בתגובות, ואם אתם תרצו שממש אני אתחיל לעשות כל מיני תכנים של טיסות וימי הולדת וכאלה, אז תרשמו בתגובות אם אהבתם את הסרטון. יאללה, בואו נתחיל בסיור בית. טוב, אז זה הבית שאנחנו משחקים בו, אז בואו ניכנס. טוב, אז נתחיל מהסלון. כמו שאפשר לראות, לקחתי כמה פריטים שמבית אחר, אז שמתי כאן את השידה היפה הזו, שהיא ממש מהממת, וממש אהבתי אותה, אז דקה אני יוצרת. טוב, אז כן ראיתם, וכאן, כמו שאפשר לראות, שמתי כאן את הפסנתר הזה, הגדול, אז בואו נמשיך. כאן יש את הסלון, וכן, תכף תגלו של מי העגלה הזו, תכף תגלו, ממש בעוד מעט. ויש לנו כאן את שתי הכלבים, ואני אקריא איך קוראים לכל אחד. לג'ינג'י קוראים טוי, ולא קוראים סקאי, אוקיי? טומי, לא קוראים טומי, סליחה, לא טוי. תכף תראו כאן שמי החדר המשחקים הזה, כי יש ילדה קטנה גם. כאן זה מטבח די רגיל, ובואו נלך לקומה השנייה. טוב, אז הנה הקומה השנייה. כאן, כמו שאפשר לראות, יש כאן את הפינה של הכלבים, ואיפה שהם ישנים ואת כל המשחקים שלהם. כאן זו האימא, לה קוראים תהל, כן, לה קוראים תהל, או שלא, לאמא אין שם, קוראים אימא. אוקיי, וזאת הקומה. פשוט אין פה דברים בארון, כי אני מתכננת בפעם הבאה לעשות לכם זה של טיסה, סרטון טיסה, וכאן שמתי את כל הדברים של הכלבים ואת החיוור רחצה. ובואו נלך לקומה השלישית, רק אומרת, היא פשוט מטורפת. טוב, אז הנה הקומה השלישית. כאן, כמו שאפשר לראות, יש את הארון העצום של הילדות, וגם הנה המזוודה שאני מתכננת, ואלו אוקיי, כאן זאת האחות, לה קוראים איך קוראים לה? שכחתי איך קוראים לה, עוד מעט אני אגיד לכם. אז שנייה, זו התינוקת, לה קוראים מישל, ולה קוראים אמה. סבבה? אז כן, זה החדר, ויש עוד משהו מטורף בחדר הזה. טאדאם. טוב, אז אני אראה פה. כמו שאפשר לראות, שמתי כאן כזה אוהל, ורק היום קניתי את זה. וכן, כאן שמתי את השידת החתלה של התינוקת עם כל הדברים. פה שמתי עוד איזושהי מיטה, שנגיד אורחים באים, אז יהיה כזה. שמתי כאן את הבובת ארנב ופוף. כאן זה איפה שהתינוקת תישן. וגם כאן העגלה שלה.
ויש עוד את החדר הזה, זה החדר האהוב עליי, זה השירותים שלה, וזה המקלחת שלה, וזה מין עגלה כזאת, החזקה שלה. כאן יש כל מיני משחקים ושידה, ופה יש את האוכל, ופה את הבקבוקים. כאן כזה עוד דברים. טוב, אז זה היה הסרטון שלנו להיום. אני ממש מקווה שאהבתם ושאתם רוצים עוד חלקים כאלה של כל מיני דברים. אז אם אתם רוצים תרשמו בתגובות. יאללה ביי יוש.